1948. בסוף יוני, 30 ביוני, מתרחשת ההוצאה להורג של, רב סרן טוביאנסקי. מאיר טוביאנסקי, איש ירושלים, מהנדס ומפקד. וזה קורה ככל הנראה על אחת הקירות, אולי יש אומרים מהצד האחורי של המבנה הזה, ויש אומרים שלכיוון הבוסטן הקטן שישנו כאן. אבל בואו לא נקדים את המאוחר. קודם כל, בהקשר הרחב, כמו שאתם יודעים, אני אוהב להכניס את הדברים על סיכוני, זה עניין פרשני מסוים, אבל אני נשען ומשתדל להתעלות באילנות שמבחינתי הם גדולים ממני. במקרה הזה אני הולך אחרי שבתאי טבת. זוכרים אותו מחשופים בצריח, עיתונאי בארץ, חוקר, אוהב ארץ ישראל, ידיעת הארץ נקרא לזה, לא יודע אם ארץ ישראל במובן הפוליטי, אבל... וכתומר ביתו פרסימה ספר לפני שבועיים או משהו כזה, גם סופרת עכשיו. בכל אופן הוא כתב ספר שנקרא, שם מזעזע, כיתת יורים בבית ג'יז. נמצא בספריות ציבוריות. והספר הזה כולל שני חלקים. חלק אחד הוא מתעסק בפרשת טוביאנסקי, וחלק שני, וזה ההקשר שאני מביא, הוא עוסק בלבון, פרשת לבון. והוא רואה בזה קשר. אותו לבון שראינו אותו בחולדה, שהוא איש חולדה, שר הביטחון. הקשר הוא ג'יבלי, והקשר הוא הטיפול המערכתי, פוליטי, משפטי, שהיה בעניין של טוביאנסקי, ואותה טביעת אצבעות ממשיכה עוד כמה שנים קדימה לאמצע שנות ה-50 לעסק הביש. וההקשרים הם, כמו שאמרתי, חברתיים ואידיאולוגיים. האיש שעמד מאחורי ההוצאה להורג בגרימת כל התהליך המשפטי, או מעין משפטי, הוא לא היה ממש משפטי, של פרשת טוביאנסקי, הוא בנימין ג'יבלי. ואותו איש היה מפקד מחלקת המודיעין גם בשנות ה-50 בצה"ל, אז כבר בתוך צה"ל, שממנו הסתבכה פרשת עסק הביש. אני לא אכנס לעסק הביש, אבל בעסק הביש המחלוקת גלשה חישקה למחלוקת פנים מפאיניקית עצומה בין לבון לבין בן גוריון, וטביעת האצבעות הפוליטית חוזרת אחורה לבנימין ג'יבלי, ויותר לבוס שלו, שזה איסר הגדול, איסר בארי, ב-48. לאיסר בארי יש נטיות מפמניות, רציניות, אולי אפילו חבר רשמי, והוא נחשב חלק מהברנג'ה של אנשי הפלמ"ח שתומכים בקיבוץ הארצי ותומכים במפ"ם. אז מפ"ם הייתה מפלגה שהייתה בנויה גם ממה שיהיה אחדות העבודה. הם היו אז נמצאים ב-48, הם היו בסוג של צירוף. מזה ראשי התיבות מפלגת פועלים מאוחדת. ומפ"ם שמרה לעצמה את השם גם אחר כך. ולאיסר בארי יש אדם שנותן לו ספונסרשיפ פוליטי, וכתוצאה מזה גם משפטי, וזה איכשהו לאחר, גם זורק צל הגנה גדול מאוד על ג'יבלי. והאיש הזה הוא יגאל אלון. זה לא יאומן, אדם שנחשב מבחינתנו בתפיסה הלאומית שלנו, התדמיתית שלו, נכון, כאדם נקי כפיים וכדומה, אבל גם הוא היה איש פוליטי. והוא היה נאמן, הוא היה מספר 2 אז לטבנקין, והוא היה מפקד כל הגזרה מאזור חולדה לירושלים, מפקד הפרוזדור. ולכן בהיותו גם איש צבא, בעל סמכויות באזור הזה, וגם איש מאוד מאוד מסומן אידיאולוגית, הוא עזר לבארי שהלך אחרי ג'יבלי, וזה נגמר בתחתף יריות עם רב סרן הרוג, לובש מדים של צה"ל, שהוא לבוש מדים. ובהקשר הזה, הפוליטיקה והצבא, אני לא רוצה להיכנס יותר, שם אתם תפליגו על הדמיונות וההקשרים שלכם, ואולי תלמדו את זה ותקראו. יש פרק עצום אצל שחי טבת שמנתח לעומק ובא ונתן אצבע מאשימה לחברה הישראלית שנותנת את דברים כאלה לקרות. ששיקולים פוליטיים חבריים וחברתיים מפלגתיים מסוגלת להוליך פה היסטוריה. עכשיו נחזור לפרשייה עצמה ברומא. הזכרנו שתי דמויות מפתח שקשורות לעניין של טוביאנסקי. האחד, הבכיר יותר, זה איסר בארי. איסר בארי הוא סגן אלוף בארי, הנה תכונתו.
זה אדם שהתמונה שלו היא פה למטה, ואדם שלמעלה זה רב סרן טוביאנסקי. יסר הגדול, נכון? יסר הגדול. יסר בארי. לא יסר הראל, יסר בארי. אתם כאן לזכור, הראל. יסר שהיה ממונה בצהל על ענייני השבק. ארי, הרי אותו. פקד השבק. ארי, תתמונות. טוביאנסקי עולה בדרגה לאחר מותו ולאחר שתיארו אותו? עולה, כן, רב סרן, הוא היה סרן. הוא היה סרן. זכרתי ש... נכון, הוא היה סרן. טוב, אז יסר בארי הוא דמות אחת, והדמות השנייה הוא בנימין ג'יבלי. הדמות המשמעותית, האיש שמשך בחוטים, אבל לא היה בעל ההחלטה האחרונה, הוא בנימין ג'יבלי. בנימין ג'יבלי קושר אותנו גם כן להקשרים של הטיול שלנו. בנימין ג'יבלי אמנם הוא איש פתח תקווה, שנולד נולד בכפר גנים ליד פתח תקווה, וגם ניסה בכפר הידוע בעין גנים שם, עם משפחה מאוד חזקה במפאי, והוא ידע להשתחל ממצב של... היה אדם מאוד פיקח, ואני אולי אשמע קצת ביקורתי עליו, ואני מושפע מאוד מאוד ממה שאומר שבתאי טבת עליו, שללא רחמים ממש מוציא אותו להורג בספר הזה. ובנימין כבר לא קיים בינינו, אבל הוא עוד הגיב על הספר, עוד רואי, אפשר למצוא באינטרנט שיחות איתו, בטלוויזיה, בעיקר על עסק הביש, אבל גם על העניין טוביאנסקי, והוא אף פעם, אף פעם לא הסכים להודות שהוא טעה בעניין הזה. טוביאנסקי עלה למעלה מהר, וזה אחד הדברים שמפריעים מאוד מאוד לטבת, מכיוון שלעלות מהר למעלה בדרך כלל זה קורה כתוצאה מקשרים. ולא רק אישורים. אפשר לומר שהוא היה אדם טיפש, אבל הוא עלה מהר מאוד בקשרים. אמרתי שיש הקשר לטיולים שלנו. זה בנימין ג'יבלי. בנימין ג'יבלי, יש לי שני כתבים, כמו מדריך רגיל, יש לי את הטוב ואת ה... וכרגע אני עוסק באיש שמוצג בצורה שחורה לגמרי אצל שבתאי טבת, ואני הולך איכשהו בעקבותיו, וטוביאנסקי מייצג את הטוב. ג'יבלי, מתפקיד שנותר, נכנס לשי, שזה שירות הידיעות של ההגנה, בסוף שנות ה-40, ובתחילת המלחמה הוא מוצא את עצמו ברחובות, שהוא אחראי על מדור השי של הדרום. הנה, רחובות מתקשרת לנו גם לעניין הזה. באותו זמן רחובות משרתת את השיירות, אנחנו מדברים על התקופה שמאפריל ליוני, זה התקופה שאנחנו עברנו עליה כל הזמן בסיורים. ושמה, ועל זה אני לא רוצה להחיב את הדיבור, אבל מי שרוצה יקרא אצל שבתאי, הוא מפלס את דרכו דרך מיטה של אישה מקומית, בחורה זהירה, שהיא ביתו של רופא נכבד מרחובות, שמקושר בהגנה ובמפלגה למעלה למעלה. הוא בעצם, אפשר לומר, זונח את אשתו להנחות שנשארת בפתח תקווה, וגר 6 שנים רצופות עם אותה אישה ברחובות ולאחר מכן בירושלים. האישה הזאת הייתה המזכירה האישית של יסר בארי, המזכירה שלו בשי, ולאחר מכן המזכירה שלו בג'וב הצבאי שהוא לקח על עצמו להיות בפוקד מחלקת המודיעין. שמה שוש. וזה אני לא רוצה לפתח יותר, אבל כמובן שאנחנו יודעים שהרבה מאוד דברים נחרצים ביחסים עם אישה, ביכולת של אישה לפתוח דלתות, ביחסים... זאת אומרת, אדם שמסתייע מכל הכיוונים, ויש הפרש גילאים לא קטן בין ג'יבלי לבין שוש, כך שזה לא היה דבר לגמרי טבעי. ג'יבלי הולך בעקבות יסר בארי. יסר בארי הוא איש הצפון, הוא איש חיפה, ניבת גליל. ותראו, אני בכוונה מדגיש כמה שבישראל העניין זה של קרבה לגור יחד, להכיר אחד את השני, מושך אחד את השני. בטח אז, הרבה יותר מהיום, אבל גם היום יש לזה עדיין, היה תזבות לא שנה. והוא נמצא בסביבה של דוד שלטיאל. ודוד שלטיאל כולכם מכירים כדמות של מפקד ירושלים. ולכן זה לא ייפלא שיסר בארי הופך להיות סגן מפקד מחוז ירושלים. בעקבותיו, נמשך על ידו לשם, והם ביחסים טובים. והוא לוקח את ג'יבלי עקב הקשר הזה של שוש, וממנה אותו למפקד השי בירושלים,
ומדיח אדם שעל פי כולי אלמה, אדם יקר, חכם, שקול, קרוח, ושמו לויצה. אותו לויצה הוא היה אדם מפורסם מאוד מחטיבת עציוני, אלא אחר כך, וכתב ספר על מלחמת השחרור, שנחשב גם לפי היסטוריונים, מקור מהימן ביותר ללא הטיה כזאת או אחרת מבחינה אידיאולוגית. אותו זורקים. בעצם מוצאים אותו לתפקיד בחטיבה, אבל מוצאים אותו מהמודיעין. וג'יבלי נכנס במקומו. עכשיו ג'יבלי שומע שתוך פרק זמן קצר, בעקבות השינויים, אנחנו מדברים כבר על יוני, במאי קם צהל. יהיו שינויים ארגוניים מפליגים וההגנה תצמצם את פעילותה הארגונית כהגנה ואנשים ייכנסו למסגרת צהל. ואז הוא צריך לקבל תפקיד. והוא רוצה להיות בולט, להיות אדם שיהיה לו מה להביא, שיהיו דיונים, איזה תפקידים אנשים יקבלו ומה הם ימשיכו בקריירה, יהיה מה לומר עליו דברים טובים. והנה נקראת לדרכו הזדמנות פז. באותה תקופה, בסוף בחודש מאי, ירושלים נמצאת תחת הפגזות יומיומיות של הירדנים. ויש שמועה בעיר, זו שמועה, שמתרוצצת שהירדנים מטפחים בעיקר אתרים בעלי רגישות ביטחונית, כמו מפקדות וכמו אזורי תעשיית נשק. וג'יבלי יודע על השמועה הזאת. יש תלונות, יש גם הלשנות שמגיעות לשי כל הזמן, עדיין זה שי, חודש מאי. ואפילו לפי טבת, אני לא יודע לפתח על זה, דבר שצברר אותי, יש הוצאות להורג לא מסודרות בירושלים של מי שנחשבים מרגלים, שהם כולם נוצרים. יש הרבה פליטים פולנים ממלחמת העולם השנייה שברחו מהנאצים והם לא יהודים והם נמצאים בירושלים ויש מדביקים לחלק מהם, חלק מהם הם נמצאים באי עתירות כלכלית, מדביקים עליהם כל מיני סיפורי ריגול, חלקם מוצאים להורג. לא יודע להוסיף על זה כלום, אבל זה פרשה שצריך פעם להסתכל עליה. בכל אופן אני רוצה להגיד שיש איזו נורמה כזאת שמסתובבת, נורמה שמסלקים אנשים במשפט מהיר, לא אזרחי, ללא הוכחות מוצקות. ואז יום אחד, בחודש מאי, מגיע סיפור לשולחן של אדם שפועל מתחת לג'יבלי במשרד השי בירושלים. השי התעסק בכמה כיוונים, ואחד הכיוונים היה, שני כיוונים היו מאוד מוצלחים והביאו המון המון תשבוכות על המשרד הירושלמי, זה הכיוונים היותר מגיניים, יחסים עם אחרים, ריגול אחרי הערבים וכדומה. אבל ריגול פנימי, פנים יהודאי, מה שנקרא ריגול נגדי, רן, המחלקה לריגול נגדי, הייתה פעילות מאוד שקטה. עובדים קצת מה שקורה בשבק, לא מול המדור היהודי וכדומה. ואז ג'יבלי מחליט, מכיוון שלויצה עוד היה בעל היוקרה הגדולה על כל ההישגים של בתחומים האחרים, אז הוא רוצה להתבלט בתחום הזה של הריגול הנגדי. ושמובא לפניו סיפור, שנראה סיפור רכילות על פניו, שבו אנשי חברת חשמל מספרים שמהנדס, שהוא בתפקיד ניהולי די בכיר בחברת החשמל הירושלמית, ושמו מאיר טוביאנסקי, נראה משוחח עם מנהל החברה, שהוא הבוס שלו בעצם, מנהל החברה, חברת החשמל, בריין, שהוא אנגלי, באותה תקופה, כבר קמה מדינת ישראל, ומבחינה משפטית ועסקית, חברת החשמל הירושלמית לא הייתה חלק מחברת החשמל הארצית, והיא הייתה חברה ברבון מוגבל בבעלות ומניות של זרים, כאשר בריינט הבריטי מייצג אותם ומנהל את החברה. מדינת ישראל כבר קיימת, זו תופעה לא נורמלית, אז לכן זה נורמלי שהסמנכ"ל, פחות או יותר זה מה שהיה תפקידו של מאיר טוביאנסקי, פוגש את המנהל, אלא שהסיפור הלך יותר רחוק. הסיפור היה שטוביאנסקי הרזיק ביד רשימה של אזנות חשמל, אזנות חירום קראו לזה, לשורה של מתקנים בירושלים, כמה עשרות מתקנים שבהם מפקדות ומפעלי נשק. הרשימה הזאת נחשבה בעיני ההגנה רשימה סודית. והטענה הייתה בעדות הזו שניתנה בשי, הייתה שהוא נראה משוחח עם הדבר הזה ושהוא מסמן סימונים ליד חלק מן האתרים. ואז עלה הרעיון שאכן מה שאנחנו חושבים ומה שהשמועה בירושלים מדברת, הבריטי הזה מדבר עם מישהו מדבר, הדברים דולפים לליגיון הערבי, מהליגיון הערבי למתווכים
הקטקים מתוחים את התותחים, את המרגמות ומה שצריך להוכיח. והדברים התחילו לרוץ מהר, אם כי הדוח הראשון הזה שסיפר על הרכילות הזאת היה מסויג, כי לא היו הוכחות רציניות, ודובר על רשימה בעברית. מה זה זרם חירום בירושלים? בתקופה ההיא, מזכיר לכם דברים שדיברנו במחנה בילו, ליד רחובות, ירושלים נמצאת במשבר לא רק של מזון ולא רק של דלק, אלא גם של דלק. מים, מזון, מים ודלק. זה מי כבר, כן? אחרי כבר רחוק מפריצת הדרך, אחרי נחשון, אחרי השיירות הגדולות, יש מצב קשה מאוד. ולכן מדוממים את הגנרטורים להספקה האזרחית ועוברים לשירות חירום, לצרכני חירום, בתי חולים, מפעלי נשק, מפקדות צבא, ומכיוון שלא יכולים לעשות את זה דרך הרשתות הרגילות, פשוט מוליכים קווים ספציפיים לאתרי החירום החשובים האלה. זו הרשימה, הרשימה הייתה על קווי החירום האלה שהולכים לאזורי מפתח, אתרי מפתח בתוך העיר, בעלי חשיבות אסטרטגית, ביטחונית, לירושלים העברית, היהודית. ועוד סיפר אותו מקור שבריינט נראה מיד אחרי שטוביאנסקי דיבר איתו, עוזב במהירות את חברת החשמל ונוסע לעיר עתיקה. בגדר סיפור, אף אחד לא יכול היה לאמת את זה ולא אימת את זה. ומכאן הוחלט לשים עין על טוביאנסקי. מאיר טוביאנסקי עצמו היה אדם כבר בשנות ה-40 לחייו, מהנדס, עם רקע ללא רבב, שירות בהגנה במשך תקופה ארוכה מאז שהוא עלה לארץ, המון פעולות התנדבות למען הציבור, ללא תמורה, למרות שהוא עבר חיים כלכליים קשים, הוא אשתו ובנו היחיד. הוא התגלגל לעבוד כמהנדס בסדום, שם הוא פגש את שוש, שעברה שם תקופה, ופגש את בארי, ולא היה שום תלונות עליו. יותר מזה, כשאנחנו מגיעים ל-48, הוא מקבל דרגת קצונה של הצבא, של צה"ל, הוא זה שמשביע במסדר, במה שקוראים היום גן סאקר, את כל החיילים בירושלים, כשבועת אמונים למדינת ישראל ולצה"ל. הוא מקבל המסדר. זאת אומרת, הוא נציג המדינה שמקבל את השבועה. הוא גם מפקד שדות התעופה. בשלב הראשון הוא מפקד כל מכלול שנלר, מבחינה ארגונית זה היה בסיס מאוד חשוב בירושלים, ולאחר מכן הוא נהיה מפקד שדות התעופה בירושלים, שהם שניים, אחד מסלול חירום במה שקרוי היום גן סאקר, כן, בתוך, לאורך הכביש, והשני נמצא בכפר שאול, בכפר שאול. לא, לא, בכפר שאול היה בצד העליית גבעת שאול. שם היה גם... הוא היה מפקד של שניהם, והוא היה מקבל את כל הדואר הסודי וכדומה, ואף פעם לא עולתה איזה טענה שמשהו חשוד קשור לזה. במקביל הוא התפרנס כמנהל בחברת החשמל, ואותו מהנדס. יש לו תחרות פנים ארגונית בתוך חברת החשמל, על רקע זה שהוא התקדם מהר, ומישיבות כאלה ואחרות עלה לדרגת הנהלה. ויש שם כמה יהודים שלא סובלים את זה וקוראים לו מתחנף או מלקק וכל מיני דברים שכאלה. אחד מהם הוא זה שבא לשי ודיבר נגדו. טוב, עכשיו נקפוץ קדימה, מכיוון שבכל ההקשרים האלה השי עומד להיסגר. ג'יפלי נוסע לפגוש את הבוס שלו, את איסר הגדול בתל אביב, פקד השי. ומעביר לו דיווח על מה שהוא יודע על טוביאנסקי. והוא רושם את הדיווח בצורה בלתי מסויגת. מהון להון, תוך זמן קצר, יוצא דוח נוסף ירושלמי נגד טוביאנסקי, והפעם בצורה פחות מסויגת על ידי האדם השני שהיה במחלקת הרן, והוא בנו של מנהל הדסה, הרופא שנרצח בשיירת הדסה, יסקי. דוב יסקי היה החייל בתוך המחלקה הזאת, והוא מוציא דוח חמור על טוביאנסקי ללא שום עובדה נוספת לעומת הדוח הראשון. רק מנוסח בצורה חריפה. ג'יבלי לוקח את הדוח החדש, משמיד את הדוח הקודם, מעביר אותו לבארי ומודיע לשלטיאל שיש בעיית בגידה בתוך ירושלים. הוא מנסח את הדברים שלו בצורה כזאת שאף אחד לא מבין שהוא מבקש רשות כזאת או אחרת.
ואומרים לו, תמשיך לחקור. אבל הוא מעביר את העניין כבר לרמה של החלונות הגבוהים. איסר בארי נותן אמון גדול בג'יבלי. הוא לא בודק, איסר בארי בעצמו הוא אדם שמבחינת הנאמנות למדינה ולשלטונות וכדומה הוא מעל לכל דופי. אבל הוא אדם שהנאמנות הזאת מביאה אותו למעשי קיצון. לבד מהוצאה להורג של טוביאנסקי, שעוד לא הגענו אליה, אבל נדבר עליה, הוא הוציא להורג באותו פרק זמן ערבי ששיתף פעולה עם השי, באשמה של סוכנות כפולה, קראו לו... עלי אבו... הוא הוציא אותו להורג בקרמל, באזור שטיילנו בזמנו, באזור ההוא ששם, שהוציאו את השוטרים להורג, גם שם באזור עין עוד, בנחל אורן, באזור ההוא, מצאו את הגבייה של הערבי הזה, הוציאו אותו להורג ללא משפט, אפילו לא משפט שדה, אפילו לא משפט צבאי, על ידי פקודה ישירה לאנשים שלו ללכת ולחסל אותו, בתוך טענה שהוא עומד לעבור לירדן, וכיוון שהוא סוכן כפול, לדעתו של, של בארי הוא מסוכן. זה היה מקרה הוצאה להורג. מקרה שני, באותה תקופה זה רדיפה עמוקה ביותר. שימו לב לאווירה שיש עד בארץ, ראינו את העניין של הראל אידיאולוגית, זה נובע מצורת חשיבה וסוציולוגיה מסוימת. לאיסר בארי יש חשבון עם אבא חושי, הבוס של חיפה. הם לא סובלים אחד את השני, ואבא חושי הוא חזק יותר והוא מוציא אותו מחיפה. איסר בארי הוא חיפאי, מבת גלי. תראו איך הדברים הולך, זה הולך ככה בשכונה, בבית כנסת אולי, וזה, ככה זה הולך. חפשו שם. והוא שותל ראיות, מה? בתוך המקווה בדרך כלל. במקווה אפשר להטביע. בכל אופן, אני אפתח לכם פרשיות נוספות, אני לא יכול לפתח אותם. שבתאייטלד גם לא ממש מפתח אותם, אבל זה בכל קורה בתוך אותה חצי שנה. האיש הזה מנהל מאבק סתרים עצום כדי להוציא את אבא חושי מתוך המסלול הפוליטי שלו ולחסל אותו. חסל אותו פוליטית, לא להוציא להורג. ומסתבר, וזה הוכח ברמה של משפט אזרחי שהתנהל נגד איסר בארי, שהדברים מתחילים ליפול עליו כתוצאה במקרה טוביאנסקי. אני פתחתי איזה חריג, כן? אבל כתוצאה במקרה טוביאנסקי מתחילים להסתכל בעיניים גדולות מה עושה בארי, ובן גוריון מתחיל להשגיח. ואז פתאום מסתבר שהוא זייף ראיות בפקודות לאנשים שלו בתוך המחלקות הפנימיות של המודיעין, ששם נאמרו דברים מחשידים נגד אבא חושי ברמת מברקים וכדומה שממש זויפו. ובבית המשפט האנשים האלה, פקודיו של בארי, הודו שקיבלו פקודה לזייף בשם ביצוע, מתוך נאמנות למפקד שלהם. אז אלה, ויש עוד מקרים. כך שאנחנו רואים שאיסר בארי שהוא אדם מיוחד. הוא אדם מיוחד. והוא לא בדיוק מבדיל בין טוב ורע במובנים האזרחיים שאנחנו היום דוגלים בהם. של זכויות אדם, של משפט הוגן, של חובת ההוכחה, כן, של אשמה של אדם. הוא פועל יותר בכלילות בדברים האלה, והוא מרגיש מהבטן אינטואיטיבית מי צודק או לא צודק. ומבחינתו, ההרגשה שלו היא שגיבלי מוביל פה משהו נכון, וצריך לעשות משהו מהר, ולסלק את טוביאנסקי. וכל זה עצמך דוח שאין בו שום ראיות של שום דבר. ואז מביאים את טוביאנסקי לתל אביב, מודיעים לו, תבוא לתל אביב, אתה נדרש לשיחה בתל אביב, לא אומרים לו באיזה. הוא נוסע לתל אביב, אנחנו מדברים על 30 ביוני 48. המקום הזה נמצא כבר בשליטה שלנו, של כמה ימים. טוביאנסקי נוסע לתל אביב, באחת השיירות שיורדות, מצליח להגיע. והוא הולך דבר ראשון לראות סרט כדי להתעבר קצת מהמצור הירושלמי, והוא הולך לעשות קניות למשברה שלו בשוק הכרמל. בצורה זאת או אחרת ממתינים לו ביציאה משוק הכרמל אנשיו של בארי בג'יפ צבאי, מכניסים אותו לג'יפ ואומרים לו צו שחתם על זה התובע הכללי של צה"ל, גורלי נדמה לשמור, ששם כתוב שיש לעוצרו, את מאיר טוביאנסקי, יש לעוצרו לעשרה ימים ולהביאו למעצר במתקן המעצר הצה"לי בתל אביב.
אז גן של בארי, שהוא זה שעוצר את טוביאנסקי, לא פועל לפי הצו. למען האמת, המשטרה הצבאית הייתה צריכה לעצור את טוביאנסקי. זה לא היה תפקידה של השי, אבל מסיבה פנימית של הפרקליטות הצבאית, ומסיבה שמפקד המשטרה הצבאית בשירות בתי הסוהר, הם יהודים קצת מסוג אחר, שבאו ואמרו, אנחנו רוצים הוכחות יותר רציניות, הם לא ממש משתפים פעולה בעניין הזה, ואיסר בארי לוקח את המושכות בוואקום שנוצר, והוא מוליך את המהלך עם האנשיו. ובכן, הסגן שלו לוקח את טוביאנסקי עם הסלים, מביא אותו לבית אחותו בתל אביב, מפקידים את הסלים, הכל מתנהל בקור רוח מלא, עדיין לא אומרים לו יותר מדי. הוא קובע עם בת אחותו שבערב הוא יחזור, הוא יצא איתה לתל אביב, קצת למפוש, לראות דברים וכדומה, כי הוא משוכנע שהכל בסדר, שיש פה איזה משהו זניח. אבל שהוא יורד, ואז הוא בעצמו מחליף בגדים ומחכים לו למטה. הוא לא נמלט, הוא לא עושה שום דבר, הוא יורד אל הג'יפ, ואז סוגרים עליו את המצור, ואז מראים לו את הצו סופית, ואומרים לו, אתה עצור. אתה עצור בשם צה"ל, בשם התובע הכללי, ותמסור לנו את הנשק שלך, תן לנו, הוא היה אדם מעודר, הוא הלך גם עם מקל כזה, מקל מפקדים, כמו שהיה נהוג בצבא הבריטי, והם לקחו לו את כל הסממנים האלה, מזכיר קצת את העניין של דרייפוס, לא? ולוקחים אותו דרומה. איפה? עוד פעם ועוד פעם עולים הדברים האלה, כמו שאנחנו הולכים בתוך הדברים האלה. לוקחים אותו לרחובות. ועכשיו נכנס הסיפור הזה, שאמרתי, איסר בארי... לא, איסר בארי... איסר בארי עכשיו צריך... הוא עצמו מנוטרל מהיכולות הנורמליות של צה"ל לבצע ענישה. הוא לא אדם, הוא אדם איש מודיעין. אנשי שירות בתי הסוהר לא מוכנים לטפל בעניין, אנשי המשטרה הצבאית כבר אמרו לו שהם לא יכולים לעשות שום דבר, הוא התחיל בגישושים אם מישהו מוכן להוציא להורג את טוביאנסקי, ואף אחד לא מוכן. כולם באים ואומרים, אין בכלל צו לזה, אין שום הוראה פנימית, צריך פשוט להיכנס לחקירה יותר עמוקה, אפשר רק לעצור אותו, זה הדבר היחיד. והוא לא מקבל את זה בערך. מבחינתו מדובר בבוגד שצריך לסלק אותו מהר, למען יראו ויראו. ואז הוא פונה, הנה הקפיצה הזאת שדיברנו, המדרגה הזאת שגורמת לבעיות, שהדברים לא הולכים למישרין, עוברים למישור הפוליטי. אבל המישור הפוליטי היה אז עמוק בצה"ל. פונים ליגאל אלון, שהוא מפקד המחוז. בארי מכיר אותו, כמו שאמרתי, הוא נחשב מקורב אליו, בגלל שהוא מאותה מפלגה וכדומה. ויגאל אלון, בלי לבדוק יותר מדי, אני מניח שהוא היה עמוס לגמרי בבעיות שהיו כאן אז עם כל מה שקורה בלטרון, כל העניין של להעביר משהו לירושלים, עוד הדברים לא התייצבו, אין עדיין מעבר נשק וסחורות, הבעיות רציניות מאוד גם בתוך ירושלים, היו לו דאגות מעל ומעבר. ולכן בא אליו אדם בכיר מצה"ל שהוא מכיר וכדומה, הוא חותם לו, נותן לו פתק שאומר מולה זה מפקד חטיבת יפתח שישבה בחולדה, הנה התחנה הבאה שלנו, מדובר 30 ביוני, תעזור לכל מה שמבקש בארץ. זהו, צאת עלי כזה. ומצאת עלי הזה, הצאת עלי זה עובר לסגן של בארי, הם מגיעים למולה, ביער חולדה, עם הג'יפ, ואז מסבירים לו את הסיטואציה ואומרים, תן לנו מישהו ש... איזשהו ממפה או משהו כזה, שאנחנו נעבור לטיפולו, ומקום שאפשר יהיה לטפל בטוביאנסקי סופית. ואז הוא נתן להם פתק, לממפה שלו מחטיבת היפתח שיושב כאן בבית הספר, אנחנו נהיה עוד מעט במצפה הראל, ואומר לממפה הזה, תעזור להם בכל מה שהם מבקשים. למוסרי הפתק הזה. והם באים לכאן עם הג'יפ, זה בערך 17:00. 17:00, פה יש שתי גרסאות, יש כאלה שאומרים שבעצם המפגש היה כאן, לא רק הוצאה לורג, הכל התנהל כאן. ורוב הסיפורים, כולל יהודה זיו, משייכים את עניין המשפט ועניין השיחות הסופיות, נקרא לזה חקירה הסופית לפני המוות, לאזור בית... בכל אופן, זה ברור שאנשי יפתח ישבו בשניהם, זה חקרתי. שני המקומות ישבו, שחלק מהם יכול להיות אנשי הראל אחר כך. אוקיי? ואז... לא מולה שהלך כל הדרך עם רבין? מה?
אותו מולה? זה מולה, מולה מ... מולה כהן, מקיבוץ אלונים. נכון, מקיבוץ אלונים. מחר. אף אחד לא מאשים אף אחד, הוא לא נכנס לעובי הקורה. פשוט קיבל מפתק תעזור לי, והוא כאן שלח פתק מתחתיו תעזור לי. אף אחד לא כתב להוציא להורג, אף אחד לא ידע בדיוק מה עושים או משהו כזה. הסגן של בארי ידע. ובארי עצמו יוצא במקביל בזמן הזה, ומגיע לכאן, והם נפגשים, שני הג'יפים נפגשים, כנראה באזור בית הספר, זה רוב הסיפורים. שבבית הספר שנמצא, שהוא פעתי בג'יז. זה בית ספר משותף בשני כפרים, ולכן הוא באמצע הדרך ביניהם. לבית סוסין שעוד מעט נהיה שם, ולבית ג'יז. ואז קורה דבר תמוע, שואלים כמה שאלות את טוביאנסקי לגבי מה שהיה בירושלים, לא מבצעים חקירה של ממש, הוא אדם מאוד עדין, הוא לא מגיב, הוא מכחיש, ברגע שעוברים לו שהוא יודע ידיעות ישירות לירדנים, הוא מכחיש, שהוא הבהיר ידיעות ישירות לבריטים, הוא אומר שזה לא נכון, אבל אז פתאום שולפים איזשהו נייר, ואומר לו, הנה נייר עם סימנים שאתה עשית, ואלה המתקנים הסודיים בירושלים שחברת החשמל מזינה אותם בחשמל. ואז טוען ג'יבלי, וטוענים עוד שני אנשים שצורפו אל הג'יפ הזה וליוו את ג'יבלי ואת סגן המפקד של המודיעין, ששמות את נשמת לזיכרוני. אחד מהם הוא אדם ידוע מקיבוץ כפר מנחם, היה אחראי על המודיעין באזור הדרום וישב ברחובות, קוראים לו קרון, נדמה לי דוד, דוד קרון. השני היה מפקד מודיעין בגזרה הצפונית, שלא ידע מכלום ולא הבין כלום מה קורה, אבל ביקשו באר ומבקש, אז הוא בא, אז הוא נסע בלי להבין. שמו היה... אברהם קדרון. שמו היה קדרון, אבל... על הניירת הוא מופיע בשם אחר, לא יודע למה, בשם הקודם שלו, לפני העברות, שבן גוריון הכריח אותם, והשלישי היה ג'יבלי. יש לי פה פרוטוקול מתוך בית המשפט. בסופו של דבר העניין הזה הגיע לדיון בבית משפט אזרחי, שבו נידון איסר בארי על הוצאה להורג שלא כדין של חייל צה"ל. ו... תגיד גם הוא קיבל. שנייה, אני עדיין לא צריך להורג, אני קצת חורג מזה. אני רוצה רק להסביר איך יש לי את הנייר. כמה ג'יבלי קיבל? לא, אני עוד לא בשלב הזה. זה הנייר, זה חלק שהוא ממסמכי בית משפט. חלק ממסמכי בית משפט הוא מסומן בסימנים של בית המשפט בתל אביב. והוא נקרא בשם, וזה כנראה לפי החקירה מסתבר שהוא משהו מפוברק במובן שהוא לא נעשה בשעת אמת, והוא מתיימר להיות פרוטוקול של החקירה של טוביאנסקי כאן בבית ג'יז. הוא נעשה לאחר מותו. והוא נקרא בכותרת, אותו ערך ג'יבלי, כתוב פה למטה 30 ליוני 48, הכותרת, דוח חקירת מאיר טוביאנסקי מירושלים ביום שלישי 48. ואני קורא אותו, זה משהו קצר. טוביאנסקי, קצין, מפקד שדות התעופה במחוז ירושלים ופקיד גבוה בחברת החשמל הירושלמית, נחשד במסירת ידיעות לאויב ששימשו נקודת הכוונה להפצצות ירושלים באש, תותחים ומרגמות. הנאשם נחקר ביום 30 ליוני על ידי איסר בארי, יהודה, והודה בהאשמתו. א', במסירת מקום התעשייה של האצ"ל בבית אוקסנהורן, ב' במסירת מקום התעשייה של הלחי, ג' במסירת מקום תעשייה של צבא ההגנה, 3. במסירת הכתובת של מלון עדן, שהוא בסיס, שם ישב שלטיאל, הבסיס של מטה הפעולות, כל המטרות הנ"ל שימשו אובייקטים להפגזות האויב, דבר שלא הוכח לך. ורובם של מקומות התעש הנ"ל נפגעו על ידי כך. בית דין שדה שהורכב במקום החקירה מקרמר, קרמר זה קדרון, ג'יבלי וקרון, הוציא פסק דין, פסק הדין, הוצאה להורג במקום, עם קו מתחת. פסק הדין בוצע ביום שלישי לשישי 48 בשעה 19:15 בטקס צבאי באחד הבסיסים על ידי יחידה צבאית. עכשיו ההוצאה להורג לפי המחקרים של המקובלים וגם מופיע בספר ששתתם את הייתה כאן, באזור בית, מה שקוראים בית הקשתות, היא בוצעה על ידי 5 חיילים של יפתח,
נבחרו, נשלחו בפקודה שבעה, אבל הרס"פ שהיה איתם הודיע להם שהוא לא מחייב, אלא מי שמרגיש שהוא יכול לעשות את זה, ונשארו חמישה. והפקודה הייתה כדור אחד לבית הבליעה, כדור אחד אש לאריגד הבוגד. טוביאנסקי עד השלב הזה התחנן על נפשו, ביקש רחמים על הבן שלו היחיד שישאר ללא פרנסה, ללא שום דבר, על השם של המשפחה, שום דבר לא הועיל. וברגע המוות, שאלו אותו אם הוא רוצה משהו, ואם הוא רוצה שיחסו לו את העיניים. והוא אמר שלא, ניגשו אליו, קראו לו את הדרגות, את הכל הקומפר קודם, הדרגות קראו לו, והורידו לו את החגורה, ובאותו רגע העדים שהשתתפו שם מספרים שהוא התיישר, הזדקף, עמד זקוף, בעיניים נכוחות, מול היורים, והוכנס כדור אחד, וניתנה פקודת אש, ירו, והוא נפל מתבוסס בדמו, ומיד בית הדין שעמד בצד, אותם קצינים שמתוארים על ידי החיילים כשלושה, איך קוראו להם, פיין שמקרים, במכנסי שלושת רבעי, ועם אקדח שנגרר כמעט עד הרצפה, נוגע ברצפה. זאת אומרת, מין שוויצרים כאלה, לא אנשי שטח, לא לוחמים, הסתלקו מפה מיד, לא ניגשו אפילו לראות אותו, והרס"פ הוא שקבע שהוא מת. הרס"פ לוקח שני חיילים, ניגש פה בין העצים, לפי התיאור, אף אחד לא יודע להצביע בדיוק, אבל בערך 70 מטר, הם קוראים בו, זורקים את טוביאנסקי פנימה, עם המדים שלו ועם הנעליים. היה ויכוח בין חיילים אם להוריד את הנעליים, כי אלה היו נעליים של קצין מטה משובחות, נעלי קרפ, לא היה דברים כאלה. הם היו אנשי יפתח, אנשי שטח, מסכנים עם כל מיני שיירי ציוד, ובסופו של דבר הפקודה הייתה לא נוגעים בו, והוא נקבר עם הנעליים. למה אני מספר את זה? טוביאנסקי היה קבור כאן ללא שום ציון על הקבר, ללא שום עסקור וכדומה, שנה ושבוע, שאף אחד לא יודע, למעשה השתכח המקום, לא צוין בכתובות של צה"ל, במסמכים של צה"ל וכדומה. שנה ומשהו שכף בו אדם שהיה סרן בצה"ל, עם משפחה וכדומה. במקביל, לא ניתנה הודעה, לא למפקדיו בירושלים, לא לשלטיאל, מפקד מחוז ירושלים, ולא למשפחתו ולאשתו. מה גורל האיש? והאישה רואה שהוא לא חוזר. ברורים העלו דרך שלטיאל, שהיה לו קשרים כמובן, הוא היה אלוף, שאכן הוא רצה להורג אדם כזה, וששמו מאיר טוביאנסקי, ואז מודיעים את זה לאשתו של טוביאנסקי. אשתו כותבת מכתב לבן גוריון, זה קרה ב-30 לשישי כל עניין ההוצאה להורג, בנובמבר, רק אז האישה ממש יודעת רשמית, וגם אז לא מכתב מצה"ל, אלא הודעה ששלטיאל בפגישה. היא אומרת, היא כותבת מכתב לבן גוריון, שאישה היא מכחישה שיש אפשרות שבעלה הוא בוגד, בשום אופן לא מקבל את זה, ואומרת, בי זה לא פוגע, אני ממשיכה להתנדב לצה"ל, למרות שאני כבר אזרחית מבוגרת, ואני חנך את בני כך או כך. אבל לא יכול להיות המצב שבמדינה יתנהגו כך עם קצינים, או בכלל עם חיילים, יסלקו אותם, לא ידעו מה מקום פורטיו, לא הביאו לי את הציוד האישי שלו, הורידו לו שעון, הורידו לו דברים, החגורה, כל הדברים, שום דבר לא ניתן למשפחה, לא התיק האישי שלו, שום דבר. לא הייתה הודעה רשמית וכדומה, ואני לא יודעת איפה הוא קבור. והדברים האלה הם פשוט בלתי נסבלים, ואני מבקש שאתה כראש ממשלה תתערב בזה. בן גוריון ממש, שכבר יודע משהו, כי בארי חש שהדברים לא טובים, ואיזה חודש לפני זה הוא מדווח לבן גוריון שהיה דבר כזה, שאתה הוצאה להורג. אבל הוא לא נכנס לפרטים, ובן גוריון אומר, מודיע לפרקליטות הצבאית, נא לחקור. כי הדברים, הוא אמר לו כבר בשיחה לבארי, לא נראה לי, זה לא נראה לי. לא שהוא בוגד או לא בוגד, לא נראה לי ההליך, לא נראה לי. ככה לא, אי אפשר להתנהג. וזה לוקח כמה חודשים, ורק בסוף דצמבר, אחרי שהפרקליט הצבאי הראשי, זה שנתן את הוראה לעצור את טוביאנסקי, ולא הנחה כמו שצריך את, הזהיר את ישר בערב מלעשות פעולות משפטיות נמהרות, ומעשיות נמהרות, הודח מצה"ל, אותו זה שחתם על צו המעצר. ובמקומו אני מונה מי שלימים יהיה שר המשפטים, יעקב שמשון שפירא. והוא אדם רציני, בן גוריון מאוד יורד על הפצ"ר הראשון,
גורלי נדמה לשמו, יורד ממש עליו, על רמה שלו, על יבנה, הייתה לו שיחה איתו משפטית, כדי שהוא יסביר לו מה הסיטואציה, איך הוציאו להורג, איך מותר וזה, והוא טען שלא שמותר, אבל גם לא עשו. יש חור באורות הצבא, ולכן בחור אפשר לעשות מה שמבינים. וכמובן שהחקירה של יעקב שמשון שפירא מצאה שאין שחר לדברים, מבחינה הזאת שלא הוכחה שום האשמה. לא מבחינת שהוא זכאי על רקע של חוסר אשמה מוחלט, אלא שלא הוכיחו שום דבר. זה הכל היה ראשית ראייה, רכילויות, ובכלל אותה תמיעה, הרי אותה בדוח הראשון נאמר שהרשימה של האתרים הייתה בעברית, ובריינט הוא אנגלי, לא ידע עברית, דיברו אותו באנגלית, ומה שהוצג בבית משפט הייתה פתאום רשימה באנגלית, שג'יבלי הביל, ג'יבלי לא הוא שם, רק בארית, שזה גם שאלה. מי רשימה באנגלית? מי תפר את זה? מי עשה את זה? איך זה הגיע לאנגלית? לא היה ברור. שיקטות שפירא שכותב שמבחינתו, מבחינת הצבא, טוביאנסקי הוצא להורג בשגגה, בצורה לא הולמת, לא חוקית בעצם, לא חוקית, לא יעשה את הדבר הזה במדינה, מדינת חוק, אפילו שהיא בראשית צעדיה, ממש בימים הראשונים לקיומה, בצורה נמהרת, מהירה, וללא הסכמת הצבא בעצם, על ידי איסר בארי בהובלה אישית שלו. ואז בן גוריון, משום ההחלטה הזאת של, גם פה יש פשלות מנהלתיות עצומות, חודש במשהו לוקח מאז שהפצר החדש, שפירא, מגיע להחלטה ועד שזה מגיע לבן גוריון. והוא ממתין כדי לענות לאישה שעוד לא יודעת כלום. חבר'ה, תבינו, זה 6 חודשים שעורב פה מת, יש לו ילד, הילד הוא למשיסה ולצחוק וללעג בירושלים, שאביו בוגד, אף אחד לא יודע איפה הוא, למה בדיוק, איך בדיוק, מי עשה, כלום. זה פשוט מזעזע. רק אז בן גוריון כותב לה שאכן הצבא מצא אותו לא אשם. אבל החקירה היסודית הסופית לוקחת עד יולי של שנה הבאה, שנה. ורק אז מנסים לאתר את הלוחמים שקברו את הרס"פ הזה, וזה לוקח זמן. והם גם לא זוכרים בדיוק. כי אין שום ציון, ומחסים איזה סתם באפר, וזהו, פה. ובסופו של דבר מוצאים, בחודש, בשבעה ביולי, משהו כזה, 49, מוצאים את הקבר, ומוצאים, והוא אמר לי, הוא היה שם, עד הראייה הזה, חבר הקיבוץ לשעבר, הוא אומר לי שנעלי הקרפ, זה כל הזמן היה, הסתכלנו, הם היו עדיין שלמות. זה מה שהוא זכר מהעניין המזעזע הזה. שאלת אותה, אתה לא היית מזועזע כל... אם כן, אפשר אומר לי, מה אתה מדבר? אתה יודע כמה עשרות הרוגים היה לנו כל יום? מה זה העניין של מוות? אנחנו היינו אנשים אחרים. אתה לא מבין את זה בכלל. באותם ימים, אנחנו לא היינו אנשים נורמליים. המוות היה, אנחנו חיינו בתוך המוות. זה לא... אמרו לנו להרוג, לא, הרגנו וגמרנו, מה? לא, זה לא דבר גדול, מוות או חיים, זה חוט השערה. חלק פה, חלק שם. זהו, זהו. ואז הביאו אותו, ובסיור בירושלים עברנו, כשהיינו בבית הקברות הצבאי שם, עברנו ליד קברו, אמנם לא עצרנו, הוא קבור בהר הרצל. בטקס צבאי מלא הוא בא לקבורה. בן גוריון הורה לקיים טקס בפני תלמידי בית הספר של בנו של טוביאנסקי. הוא כתב מכתב למפקד הצבא בירושלים, שעליכם לקחת בטיפול אישי את משפחת טוביאנסקי, ולדאוג לכל מחסורה, ולדאוג גם לבריאותה הנפשית. והוא נתן הנחיה שיבוא נציג הצבא, עמית יתעורר. נציג הצבא, יבוא נציג הצבא, קצין בכיר, יעשה מסדר של התלמידים. אתה מחפש מישהו שיפסיק אותך? לא, לא. זה מסתיים. והוא התנצל בפני התלמידים ומורה בית הספר ובפני בנו של טוביאנסקי בשם צה"ל, קבל כל התלמידים וכל המורים וכל הסגל על מה שצה"ל עשה לאבא שלו. וזה באיזושהי צורה הסתיים העניין. מה קרה לאיסר בארי? אמרתי שהוא עומד לדין, בהתחלה בדין אזרחי על ידי דן יחיד ברמלה של שמו השופט מלכי, השם אומר משהו למישהו? כן, תמיד. פרשת מלכי. יונה סופי. יונה סופי. כן, פרשת מלכי. שופט השוחד. זהו, זה לא שופט. שוחד בגלל השוחד. לא משנה, לא משנה, נו, עזוב, נעזוב לשון הרע. שוחד?
העולם הזה עשה מזה צימס בשנות ה... מה שנקרא מדינת ישראל המושחתת. בכל אופן, השופט מלכי החליט להעביר את זה לשלושה, זה עבר למחוזי בתל אביב. השלושה מצאו פה אחד את ישראל בארי אשם, אבל מצאו שיש לו הגנות של תרומתו. שימו לב, זה מדובר, המדינה ממש יצאה דרך, מלחמת השחרור עוד לא הסתיימה. נתנו משקל לתרומתו לקהילה, לציבור, למדינת ישראל, לצהל, לשירות ללא דופי, להוציא העניינים האלה. למרות שהוא כבר הורשע כמה זמן קצר לפני זה גם במשפט לעניין של הערבי הזה, שאמרנו מזה, כן? בכל זאת. והעונש נגמר בסוף בזה שהוא יאסר ליום אחד, שהוא אפילו גמור לא יום, מבוקר עד שקיעת החמה. אבל צהל רשאי לפנות, כבר אז היה חוק החנינה, צהל רשאי לפנות לנשיא המדינה, הנשיא ויצמן, ולבקש לחון את בארי. אכן כך נעשה, הרמטכ"ל פנה, זה הרמטכ"ל דורי, פנה מיד באישור שר הביטחון, והוא אפילו לא ישב את היום הזה. אבל הוא קיבל בצורה מסוימת את עונשו משמיים. תוך חודשיים שלושה נפטרה אשתו, הוא נשאר ערירי, הבריאות שלו הידרדרה, הוא נהיה אדם מר נפש בצורה קשה ביותר, וסיים את חייו בצורה עצובה מאוד ומוקצה מבחינה חברתית. בחיפה, שהיא עיר כזו חמה וחברית, להיות במצב הזה זה בעצם להיות מין מת מהלך. ובכך הוא סיים את חייו, ובקנת ההיסטוריה, אם אני מספר עדיין עליו היום, אז הוא נכנס לכף חובה. זהו, בזה סיימנו את הסיפור פה, ונמשיך. רק מילה אחת, חברים, רק מילה אחת, שקשורה לטוביאנסקי, רובן פשוט לא יודע. בימים אלה מתבצעת עריכה של סרט עלילתי על פרשת טוביאנסקי, והוא יצא בקרוב, ואתם כולכם, אני פשוט גם במקרה שיחקתי שם בתור ניצב באותו טקס השבעת, ורובן סיפר, בתור בני המשפחה שבאים לראות, וסרט טוב, אני חושב, ואתם כולכם, הוא, אני... שיחקת עם הלאה, שיחקת. מה?